שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו, אני יובל אביבי ואנחנו באולם הספרים הנדירים במשכן החדש של הספרייה הלאומית, המשכן שהיה אמור להיות מושק בימים אלה בחגיגיות, אבל ההשקה הזאת לא התקיימה בגלל האירועים האיומים של השבעה באוקטובר והמלחמה שבאה אחריהם, אותה מלחמה שבגללה אנחנו מחפשים נחמה, ואת הנחמה הזאת אנחנו מנסים למצוא בסדרת המפגשים הזו כאור בשולי הענן, שבה אנחנו מבקשים מיוצרות ויוצרים שאנחנו מעריכים ומוכירים להביא עבורנו טקסטים שמביאים בשבילם ובשבילנו נחמה. יש לנו פזמונים, שירים, פרוזה, כתבי קודש, איזה טקסט שאפשר שיכול להציע לנו נחמה בימים אלה. והיום אני מאוד מאוד שמח שחיים באר, הסופר, איתנו. שלום חיים. שלום, שלום יובל. מחבר הספרים חבלים, נוצות ואחרון, צל ידו, תודה רבה שבאת. תודה שהזמנתם אותי. אני רוצה, לפני שנגיע לטקסטים הנהדרים שבחרת עבורנו, לשאול אותך באופן כללי על הכתיבה שלך. והכתיבה שלך, אני חושב, הרבה פעמים עוסקת בעבר, בעבר האישי שלך, אבל שמסתרג עם העבר הלאומי שלנו, ואולי אפילו בית או חשבון עם העבר הזו. אתה חושב שיש איזה דרך שבה בעתיד, נוכל בכתיבה לבוא חשבון עם התקופה הזו, לטפל בעבר הזה שעכשיו נראה לנו מדמה מדי מכדי בכלל לטפל בו? תראה, אני חושב שכן. הדוגמה הראשונה שעולה לנגדי זה הדרך שחיים נחמן ביאליק טיפל בפרעות בקישינב. עד אז ביאליק היה משורר נפלא, משורר של טבע, של ילדות, של אל הציפור, געגועים לציון. וב-1903 מתרחש בקישינב פוגרום, שאז נראה פוגרום, מה שקרה, מאוד רציני. כשאתה משווה אותו למה שקרה לנו היום, בקישינב נרצחו כ-50 איש. כן. דובנוב החליט, ההיסטוריון שמעון דובנוב החליט לשלוח משלחת של אנשים לגבות עדויות. מה היה בקישינב? ובראש המשלחת נשלח ביאליק. וביאליק כתב שני שירים. הוא כתב על השחיטה והוא כתב בעיר ההריגה. אלה שתי יצירות שבעצם הפכו את ביאליק למה שעד היום קוראים לו המשורר הלאומי. הוא לא המשורר הלאומי בגלל שירי ציון או בגלל אל הציפור. הוא לקח את האירוע שליווה תמיד את העם היהודי בשבטו בגולה ואלה הפוגרומים. ספר הדמעות של ברנפלד, והוא בא ואמר, אנחנו חייבים להיחלץ משם. התיאורים שלו הם כמו התיאורים שהוא נראה כמו אנשי התקשורת הזרה שהובאו לבארי והובאו לכפר עזה. כן. והוא מתאר את הדם, ומצד שני הוא ירד רצח, וזה דבר שעורר מהומה גדולה לימים, הוא ירד רצח על הגברים. והוא אמר, כשאנסו את נשותיכם ואת בנותיכם, שבעה רעלים על בחורה אחת, אתם שכפתם בצד והתחבטתם ולא קמתם. כתוצאה מזה קמות, מהשירה של ביאליק, קמים במזרח אירופה יחידות הגנה עצמית. אם תרצה, השומר צומח מזה, ההגנה צומחת מזה, הפלמ"ח, האצ"ל, הלח"י, צה"ל, כולם צומחים מיצירות המופת של ביאליק, שעוררו הרבה מאוד רוגז. אני עוד לא יודע מה יצמח, אין לי ספק שיקומו משוררים ויקומו סופרים שיבואו חשבון עם האירועים של הימים האלה. יבואו חשבון עם האירועים עצמם וכתוצאה ממה הם צמחו. זאת לא תהיה ועדת חקירה. זה יהיה ניסיון להבין, זה רגע דרמטי בתולדות העם היהודי. כן. אני חושב שזה רגע כי, וכאן אני אסיים את דבריי, אני גדלתי כל חיי על
האמת האחת, יהיה קשה פה, יהיו פה מלחמות. פוגרומים יותר לא יהיו. ובשמחת תורה, בבוקר, היה אחד הפוגרומים הכי קשים, ובעצם זה מחזיר את כל הסיפור, זה כמו בסרט, מחזירים אותו בגלגול לאחור. ואני חושב שהספרות תצטרך לקחת, או יכול להיות שהיום כלים נוספים, כמו קולנוע, כמו צילום, יצטרכו לקחת את הדבר לידיהם, אולי מזה יצמח משהו חדש. אז בוא נפנה באמת ליצירות שהבאת, שלפי דעתי מהדהדות גם חלק מהדברים שאתה אומר עכשיו, וזה מעניין, בחרת שתי יצירות שבעצם מתקיימות באותה תקופה, אחת בישראל ואחת בגרמניה, אבל בעצם שתיהן בתחילת, בשנים של טרום או אחרי מלחמת העולם הראשונה. האחת של ברנר והשנייה של עגנון. כן, אני בחרתי מעגנון את הדנה, שתכף אני אגיד עליה משפט, ובחרתי מברנר את מכאן ומכאן. שתי יצירות שאני חושב שאני חוזר וקורא בהן, כי אני לא יכול לקרוא, זאת אומרת, חברים או ידידים אמרו לי, יש לנו ספרים משעשיים בשבילך, משהו... קצת להתנתק. להתנתק, ואמרתי, אני לא רוצה לברוח. אני לא יכול לברוח. כי נניח שאני מצליח לברוח, כשאני חוזר אחורנית, אני ארוס. ומה שאני מחפש בספרות, הייתי אומר, זה את הסדנה דארה. את הרצון לראות, כבר היינו. את הדברים האלה אנחנו כבר חווינו. אני רוצה להדגים את זה ברשותך, מעדנה, אני פשוט צילמתי את הקטעים. למשל, עגנון מספר בימות המלחמה הגדולה, זאת אומרת, המלחמה הגדולה, הכוונה היא מלחמת העולם הראשונה, דרתי במערבה של ברלין, בפנסיון קטן ברחוב הפסיונים, זה פזננשטרסה, אנחנו יודעים בדיוק איפה זה היה, מצאתי לי חדר וגזוסטרה. בעלה של בעלת פנסיון, בעלה נהרג במלחמה, אבל מלחמה אחרת, אבל בנה נפל בשבי, ולא יודעים איפה הוא. והוא אומר משפט הבא, ואין ידוע אם נהרג, אם נשבע. השתדלות שהשתדלה האם וקרוביה לא גילו עקבותיו. מה הייתי אומר, תראה, זה בדיוק מה שאנחנו עכשיו, המשפחות. מרובים חללי המלחמה ושבוייה ונעלמיה. כשאתה שומע את זה, כשאני קורא את זה, הוא כותב את זה כמו קינה. זה כתוב ככינה. ואיך אתה מבקש למצוא את פלוני, בן פלונית, קורת אבק בשערות המלחמה. איך אתה יכול למצוא חתיכת אבק בסערות המלחמה? כן. אז אתה בא ואתה אומר, הייתה מלחמה כזאת. היו טרגדיות נוראות. ואלוהים ברא מלאך שנקרא מלאך פורה. והמלאך פורה הוא הממונה על השכחה. ובזכות השכחה, אנשים... מתקדמים. מתקדמים. עכשיו, זה נורא היום כשבעצם אנחנו עם של זיכרון. כל הימים שלנו הם ימי זיכרון, ואנחנו זיכרון למעשה בראשית, והשבת הוא זיכרון לזה. ואנחנו כאילו נעים על הציר שבין זיכרון שאנחנו מטפחים אותו ולא יכולים להשתחרר ממנו, לבין איזה ברכה. והספר נותן לי את זה, אני אתן לך דוגמה נוספת. הוא אומר, מי שנשמע קולה של המלחמה, הוא אומר, אני הייתי עסוק בכתיבת ספר, ספר המלבושים, זה היצירה. כבר מתחילת המלחמה הנחתי כל עסקיי, ואפילו חיבורי הגדול על המלבושים נשתייר בלא המשך. זאת אומרת, אירוע כזה, איזה טעם, יש לי רומן בהתחלת הכתיבה. הוא לא מעניין אותי. הוא חסר עניין. הנחתי אותו. ואז הוא אומר, מי שנשמע קולה של המלחמה,
שבתו כל מעשיי, ולא היה בי אלא רצון אחד, לקמת את הימים עד שיבוא יום שאין בו מלחמה. תחשוב, משפט מאוד חזק. חזק. לקמת את... אתה רוצה לקחת ולהגיד, החודש הזה, החודש ועוד יומיים, האם אפשר לקמת? האם אני יכול לחזור? תראה, אני הייתי בגרמניה, בווירצבורג, בעיר של יהודה עמיחי, הייתי עם הבן שלנו, הוא היה בכנס מדעי, ואני התלוויתי אליו. וביום שישי קניתי מתנה לרעייתי תמתי, קניתי לה תיק, תיק אור. הבאתי לה את התיק, הוא עוד באריזה, אף אחד לא יכול להסתכל על התיק הזה. אתה לא יכול, אפילו, היא לא יכולה לקחת אותו, אני אפילו לא יכול להיעלב שהיא לא מסתכלת על המתנה. אתה מבין? זה מידן אחר. מידן אחר. יש פה גם, אתה אומר מידן אחר, ובמשפט הזה של, יש גם את העניין הזה של הזמן, כי כולנו גם מדברים על זה שבמובן מסוים, החודש האחרון באמת התכמת לו לאיזה יום אחד ארוך, ומצד שני הוא מרגיש כמו נצח. זה משפט שהרבה מאוד אנשים אומרים, וזה גם כן מקופל בתוך הדבר הזה, שאנחנו, כל התחושה של הזמן, אנחנו מבינים שאגנון ניסח אותה בשבילנו, התחושה של הזמן שעבדה. אנחנו רוצים לקמת אותו. כן. ואנחנו רוצים, אוקיי, בסדר, שהוא יהיה בקפסולה, והוא לא יהיה בקפסולה. אולי עוד ציטוט אחד. בטח. הוא נוסע לבקר אלמנה של הדוקטור לוי, זה הסיפור. אגב, אני כתבתי ספר על הדנה, והיום הספר על מעמד הספרים וכו' וכו'. היום אני לוקח את הדנה ואני קורא אותו אחרת. פתאום הדבר שמרתק אותי זה לא האלמנה של הדוקטור לוי ולא הנסיעות שלו, זה המלחמה שכל פעם מגיחה, מציצה, והוא אומר ככה, באתי לבית הנתיבות ונדחקתי לתוך הרכבת. הקרון היה מלא וממולא אנשים ונשים, סוחרי מלחמה. אתה מבין שמכל מלחמה יש כאלה שמרוויחים. כן. ומייצרי תחליפים, כי במלחמה אז המציאו את הציקוריה במקום הקפה, תחליף לחלב, כל התחליפים. אחיות רחמניות ופילגשי קצינים. אתה רואה את כל השחיתות שמלחמה מולידה. מלבד חוזרי המלחמה, מהלכי קביים ונטולי זרוע, בעלי שרבולים ריקים וידיים של גומי, עיניים של זכוכית וחותמים מטולאים שנעשו בידי רופאים מומחים מבשר אחוריים. הם לקחו מהפצועים בשר מהישבן וממנו בנו אף חדש. אתה רואה את נורות המלחמה כאן. ואתה מבין, הוא אומר, המלחמה הזאת באה והולכת, אני יכול לקרוא איתך עוד קטעים. מלחמה כאן, מלחמה שם. כל מקום שאתה פונה מלחמה. מחמת המלחמה, אסור לרחם על בן עובד שגלה מבית אמו לומר לו מילה. נפל שבוי. כן. הוא מוצא אותו בשדה. בשדה, כן. כן. מחמת המלחמה, פסקו בני אדם מלהיות בריאות בני אדם, ואינם אלא קצינים וחיילים ופצועים ושבויים ואויבים. כשאני מסתכל, אני, תשמע, אני חיה של אוכלת, הנבלות שהיא אוכלת זה את תוכניות הטלוויזיה. אני קם בבוקר עם הטלוויזיה, ואני עד שתיים בלילה אני מול הטלוויזיה, ואתה רואה בני אדם, וכולם, הכל כתוב, בכיר לשעבר במוסד, אלוף לשעבר בצהל, קצין במודיעין, איש המוסד. זאת אומרת, אף אחד הוא לא בן אדם. איפה בני אדם? זה גם נוכח אפילו ברחובות. אני גר במרכז תל אביב, ובשישי שבת אתה רואה הרבה אנשים שהגיעו לשישי שבת הביתה, אתה רואה אנשים צעירים, יפים, במרכז תל אביב, לבושים בבגדים הכי יפים, ויש להם נשק בהצלב. כן. וכלומר, אפילו כשאתה מבלה, אתה תמיד עם הנשק בעצלב. כולנו
באותה סיטואציה. עכשיו, אין לי ביקורת. ברור שלא. אני לא אומר את זה כביקורת, אבל אני אומר, זאת הוויה תוך... תראה, אנחנו היינו בגרמניה בשבת, אני ובני. ביום ראשון הייתה לנו טיסה חזרה. והוא אומר לי, תראה, יש 100 הרוגים. אמרתי לו, אם זה ייגמר ב-1500, אז אני חותם. ומישהו שמע לידי והוא אמר, צריך להרוג אותך. ואנחנו יושבים שם בהמתנה, בפרנקפורט, ויושבת אישה וממררת בבכי, ומישהו ניגש אליה ושואל אותה, למה את כל כך בוכה? היא אומרת, הנכד שלי היה במסיבה ברעים. ופתאום כבר בפרנקפורט, ואתה רואה את החברה עם צו 8, מה אני אגיד לך, זה סוגר עליך מכל הכיוונים, שלא לדבר על... אני לימדתי בדרום, לימדתי בבאר שבע, כן. המון שנים, אז הרבה תלמידים מהנגב המערבי, הרבה אנשי הנגב המערבי היו תלמידים שלי. כן. ושם הם שילמו מחירים נוראים. אני חייב לשאול אותך, לאור התקופה הזאת, אתה קורא טקסטים קשים בעצם. כן, אמרת מאוד מקודם, קשים. אמרת מקודם, אני לא רוצה אסקפיזם. בסדר, אבל באמת אפשר למצוא נחמה בתיאורים של רכבת, עמוסת פצועי מלחמת העולם הראשונה, שאנחנו יודעים שהייתה מלחמה שמבחינת הפציעות שלה, הייתה איומה ונורא, אירופה כן. לקח לה להתאושש מזה הרבה שנים. כן. זה באמת אפשר למצוא נחמה בתוך טקסטים כאלה, אפילו כשהם מראים מאוד את המציאות בפנים. זה מה שצריך? תראה, אני לא יכול לקרוא סיפור רומנטי. זה הדבר היחידי שבעצם אומר לי, דע מאין באת ולאן אתה הולך, ותדע מה קורה. היכולת להבין את המציאות, זה הדבר הכי חשוב שאדם צריך להיות מודע. אני חושב, זאת אומרת, אבל פה אני הולך להביא לך את ברנר. בבקשה. וברנר, מכאן ומכאן יש צוואה. כן. שעכשיו זה מופיע סמוך לקברו. זה אשר הוצאתי מניסיונות ימי הווייתי, וזוהי צוואתי האישית. החיים רעים, אבל תמיד סודיים. אתה רואה, זה הכל... החיים רעים, אבל לא, הם לא גם טובים. המוות רע. אז אם המוות רע, החיים כן טובים. העולם מסוכסך, אבל גם מגוון, ולפעמים יפה. תראה איזה מוזיקליות אדירה יש כאן. האדם אומלל, אבל יש והוא גם נהדר. לעם ישראל, הנה זאת השורה שאני רוצה להגיד לך, לעם ישראל מצד חוקי ההיגיון אין עתיד. צריך בכל זאת לעבוד. זאת, אם אתה שואל אותי מה אפיין את החיים היהודיים החדשים בארץ ישראל, זה מונח שעיצבה אותו אחת בשם גוסטה שטרומפ רכב. הייתה חלוצת העלייה השלישית, והיא אמרה, זה הפסימיזם הקונסטרוקטיבי. כן. אנחנו פסימים, אנחנו לא שוגים באשליות, אבל אנחנו קונסטרוקטיביים, אנחנו נמשיך לעבוד. הוא צריך... אומר בעצם, מבחינה הגיונית, אבוד, לא יכול להיות עתיד לעמוד. אבל מה לעשות, אנחנו כאן, אז צריך לעבוד. צריך לעבוד. ואז הוא אומר, כל זמן שנשמתך בך, יש מעשים נשגבים, ויש רגעים מרוממים. תחי העבודה העברית האנושית. האנושית. לא העבודה העברית, תבוא ותגיד, זה עבודה שגם אתה מקפח אנשים אחרים. לא, העבודה העברית האנושית. אני חושב שזה גאוני. זה יפה מאוד. ואולי זה גם מפתח לברנר באופן כללי, כי אתה יודע שאנחנו הרבה פעמים קוראים את ברנר
גם אני קורא אותו ככה, כפסימיסט, כמי ש... וזה כבר העבירו עליו ביקורת כבר בזמן אמת, שהוא מעביר ביקורת על המפעל הציוני, שהוא מראה תחלואי הקבוצה ותחלואי הציונות בזמן אמת, אפילו עוד לפני שקמה המדינה כמובן. והספרים שלו הם בעצם, במיוחד הספר הזה, מכאן ומכאן, כישלון הציונות. הם יורדים מהארץ, עוזבים את הארץ, אבל בעצם יש שם תקווה קטנה. זאת אומרת, זה מה שמצוי גם בהרבה ספרים שלו. יש את הכישלון, יש את הפרוט... הנה, זה מבחינת ההיגיון אין עתיד, נכשלנו. כן, כן. אבל יש דבר קטן שמנצנת שם, הדור הבא. זאת אומרת, הוא אומר, הוא מדבר על דור הנכדים. זה גם, ככה גם סיום של שכול וכישלון. כן. אותו כן. דבר, הדור של הדור הביניים רואה את הארץ המובטחת, אבל נשאר בחוץ, ויהיה דור של הצלה. אנחנו עדיין בעצם בדור הביניים של ברנר? אנחנו, כן. אנחנו, תראה, בהתיישבות ביהודה ושומרון, או ההתנחלות, או איך שתרצה לקרוא לאנשים, יש מקרים רבים מאוד של משפחות שהאבות, האבא והאימא, נהרגו בפיגוע, והסבא והסבתא, הסקנים, בני ה-55, שהם בעצם כבר צריכים להכין את עצמם לקראת הפנסיה וזה, פתאום הופכים להיות אבות ואימהות לילדים שדור הביניים נערה כמו אצל אריאל לפידות במכאן ומכאן. וכמו בשכול וכישלון, אגב, שיצא עכשיו במהדורה חדשה. נכון, של הוצאת בלימה. בלימה. ואתה בא ואתה אומר, אתה לא יכול להשתחרר. זאת אומרת, אני לא יכול לקחת לעצמי את הזכות להגיד פוס, אני לא משחק. אני גם לא אומר לעצמי, אני גם... אני אלך מפה, אין לי לאן ללכת. אנחנו חייבים, תשמע, אין לנו ברירה. וחוסר הברירה או ההכרחיות לקום ולהמשיך להיאבק למען החיים. למען, יש הסיום של מכאן ומכאן, הסיום ממש, הסבא והנכד. אני אקרא את זה. אני חושב שאם זה סיום נפלא. לשנות אש נראו בתנור. והינדה הזקנה יצאה ונסעה כערבית, כמו ערבייה, על ראשה את הפח עם מוגות הפיתות. הפח הזכיר ערוגת סומסום נאה נותנת תקווה. הייתה עוד תקווה. כי גם הפת האמיתית, שתיאפה אחר הצהריים ושתספיק אוכל לשבוע ימים, תעלה גם היא. ראשו של עמרם הקטן עדיין היה מונח בחיקו של אריה לפידות. הנה הנכד והסבא. ודבר מה עצוב, פשוט, מעורר חמלה, ויחד עם זה סודי, חשוב ויקר, עד אין קץ היה בדבקות זו. שרידי קוצים היו לשניהם על בגדיהם הפרומים ובראשיהם. אז קרא להם מופת הלחם לעזור לה, ויקומו שניהם ויעמדו, ואותו הסוד הגדול היה גם בקוציהם, גם בעמידתם. על משמרתם עמדו. ואנחנו עומדים עכשיו על משמרתנו. אני נחנק מהאמירה הזאת. על משמרת החיים עמדו. זה לא עקדה. זה לא צליבה. זה לא המיתוס של העקדה ולא מיתוס הצליבה של ישו. על משמרת החיים עמדו הזקן והילד נאתרי הקוצים. כמו ישו. כן. כמו יצחק שנושא את הנה האש והעצים והיעשה לעולה. החמה זרחה כמו לפני הגשם. ההוויה חייתה. הוויית קוצים. כל החשבון עוד לא נגמר. ואני חושב שהשורות הללו הגאוניות, אני חושב שאלה השורות החשובות ביותר שנכתבו בספרות העברית ב-120 השנים האחרונות. זה שאולי אחת משורות הסיום הכי מפורסמות של הספרות העברית. כל החשבון עוד לא נגמר. ואתה יודע, מתווכחים על מה זה אומר. מה זה אומר כשהוא כותב כל החשבון עוד לא נגמר? מה אתה חושב?
שהפרשנות הנכונה. אין פרשנות נכונה. כל חשבון הוא לא גמור, האם זה היה נכון לבוא לפה. האם אבי, עליו השלום, דיבר תמיד בשבחו של פטלורה. הוא אומר, בלי הפוגרום של פטלורה, אנחנו היינו מושמדים, כל המשפחה, בבאבי יאר. כי הם אחר כך עברו מהעיירה באוקראינה, מאוברות, שהם עברו לקייב. כל המשפחה, אח אחד, הצעיר ביותר, עלה לכפר יהושע, יוסף, יעקב עלה אחריו לנהלל, ואבי עלה לירושלים. אז האם החשבון הוא נכון? האם הם היו צריכים לרדת לאמריקה? האם הם היו צריכים לנסוע לדרום אמריקה? אלה שעברו לגרמניה, אלה שנשארו בגרמניה? אנחנו לא יודעים את החשבון. ואני חושב שלנצח, כנראה, אף אחד לא ידע מהו החשבון הנכון. כל החשבון הוא לא נגמר, ואם אני הייתי כותב, כאילו, כן? כל החשבון עוד לא נגמר, וגם לא ייגמר. אתה רוצה לקרוא לנו עוד קטע מעגנון? כן, כן, אני אקרא, הוא נוסע לבקר, הוא נוסע, הגיבור, שזה דמות המספר נניח, נוסע לעיר גרימה, שהיא עיירה ליד לייפציג, הוא חי בברלין. הוא הולך לפגוש את אלמנתו של הדוקטור לוי, שאולי זה משה רבנו, כי היו לו שני חדרים מלאים ספרים, אולי זה התרבות היהודית. והוא ישן באיזה מקום, והוא בא לאיזה בית מלון, לאיזה פנסיון, לאיזה אכסניה, ומשכיבים אותו באמבטיה. אין מקומות. אז שמים לו סמיכה בתוך האמבטיה. אף על פי כן נרדמתי וישנתי, הוא אומר. מאיכן יודע אני שישנתי? מן החלום שחלמתי. מה חלמתי? חלמתי שבאה מלחמה גדולה לעולם, ונקראתי אני למלחמה. נדרתי נדר לאדוני, שאם אחזור בשלום מן המלחמה, כל היוצא מביתי לקראתי בשובי מן המלחמה, אלה אותו עולה. חזרתי לביתי בשלום, והנה אני עצמי יוצא לקראתי. למה בחרת דווקא את זה? אני, תשמע, קודם כל זה בנוי כמובן, על מיתוס יפתח וביתו שהוא מתחייב שאם הוא יחזור בשלום מהמלחמה, כל מי שיצא מביתו הוא יקריב אותו. שזה בנוי בעצם תרצה על עקדת יצחק. כן. מיתוס או סיפור יפתח וביתו בנוי על סיפור עקדה. וזה סיפור הזה. ואנחנו חוזרים מן המלחמה בשלום. נחזור, מי שיחזור בשלום, יחזור בשלום. כן. אבל... צריך להיזהר, אבל... צריך להיזהר, בעצם מה שהוא אומר כאן, כל היוצא מביתי לקראתי בשובים מן המלחמה, אלה אותו לעולה. ואז הוא אומר, אוקיי, אני אעשה... חזרתי לביתי בשלום, והנה אני עצמי יוצא לקראתי. זאת אומרת, אנחנו, גם הניצולים, יהיו הקורבנות. גם מי שיחלץ, צריך מאוד להיזהר לא להישבע את השבועה הזאת. ואני חושב שזה נכון להיום, כשאנחנו בעצם, כמובן שאני לא אכנס לפוליטיקה, מתוקף הנצח שסביבי כאן, אבל אני חושב שאנחנו צריכים מאוד להיזהר, שכשנחזור בשלום מהמלחמה הזאת, לא נקריב את עצמנו פעם נוספת. וזאת תהיה האומנות הגדולה של הדור שלך, שאתם תצטרכו לקחת זאת אומרת, אנשים הצעירים יצטרכו לקחת את האחריות, ולבוא לברר לעצמם... איך עושים את זה? איך עושים את זה? איך לא מקריבים את עצמנו מחדש? אז אני רוצה, אולי נסיים עם זה, לשאלה אחרונה. כשקוראים את הטקסטים האלה, מבינים בעצם שאנחנו לא מבינים כאנושות. אנחנו לא מבינים שום דבר. אנחנו לא באמת מצליחים ללמוד מההיסטוריה. אנחנו עושים שוב ושוב את אותן טעויות.
ויש משהו בקריאת הטקסטים האלה, כן, יש פה משהו מנחם, ויש פה איזה אור מאוד בהיר שמלמד אותנו על מישהו שכבר, מישהו חכם אולי יותר ממני, שיסתכל על הדברים האלה וידע להעלות אותם על הכתב, כן, זה מנחם. אבל גם יש תחושה שהוא מתאר משהו שהאנושות שווה ועושה שוב ושוב ושוב, שוב ושוב, יש פה עוד קטע ששלחת, שוב ושוב כן. מקריבים את הצעירים. אולי נקרא גם את זה? עגנון בא לבקר את אחד המכרים שלו, ושם בית שיש להם מלא בנות, ובעלת הבית אומרת לו, והמלחמה נמשכת והולכת. אם לא תסתיים במהרה, עתיד כל העולם לחרב חס ושלום. ארבע מיטות של ארבעה חתנים פנויות ועומדות, ובינתיים מנותינו הצעירות גדלות והולכות, ושידוך אינו מזדמן להן. זאת אומרת, העולם לא נבנה. נעצר. מלחמה זו חיה רעה, זו טורפת והולכת. אני חושב שזה הדבר שאנחנו לא מבינים, זה את המלחמה. מאיפה זה בא הצורך האנושי המטורף הזה להילחם ולהרוג? חיות הורגות רק כי הן רעבות. על איזה רעב? על איזה רעב מדובר כאן? איזה רעב פוטין היה צריך לעשות את הטירוף המטורף שלו באוקראינה? מלחמה זו רעה, חיה זו טורפת והולכת. טובים שבבחורים כבר איבדה. קץ כל בשר בה, שהרי מה טעם שלוקחים אנשים צעירים ומוציאים אותם להריגה? ואיכן הם הצדיקים? מניחים את העולם הפקר ושותקים. זה נשמע כל כך תמים, נכון? להגיד מה הטעם שלוקחים אנשים צעירים ומוציאים אותם להריגה. אבל בעצם זו אמת גדולה. אמת גדולה, כן, מה הטעם? נצליח ללמוד האנושות, תצליח אי פעם ללמוד, לא לחזור על הטעויות האלה, לא לעשות מלחמת עולם שנייה ושלישית ורביעית וחמישית ושישית. תראה, את הטמטום האנושי, את אי ההבנה עמוקה, עגנון שם בפיו של דוקטור מיטל, ששם אותם בפיו של רבי ברוך ממזיבוש, שהוא דור שני לבשט. האי ההבנה מה חשוב ומה לא חשוב. אומר לו, הוסיף מיטל ואמר, נניח את העולם ואת חידושיו, ואני אספר לך חדשות ממש. ואתה מבין שהוא הולך להגיד דבר, פיקח גדול היה רבי ברוך ממזיבוש שאמר, למה עושים מלחמות? השאלה מה שאנחנו שואלים. כדי שיעשו מרשן, כדי שיכתבו מרשים, יכתבו מנגינות המלחמה. מנגינות המלחמה. כן. וישירו אותם על שולחני בסעודה השלישית. את הטירוף הזה, את הטמטום הזה, אתה מוצא עכשיו כשאתה שומע משפטים מטורפים שאנחנו כובשים כדי שאפשר יהיה ליישב את רצועת עזה מחדש. ואתה בא ואתה אומר, איפה האנושיות? איפה האנשים? איפה מה יהיה? אז להגיד לך שאני מוצא נחמה בספרות, כן. כי היא מראה לי איפה הנקודות שצריך להיאבק בהן. על מה צריך להילחם, מה עיקר ומה תפל. זה הספרות נותנת. חיים בר, תודה רבה שבאת לשוחח איתנו. תודה רבה לכל מי שהיה כאן. אנחנו מקווים שתצטרפו אלינו גם בפרקים הבאים והנוספים של הסדרה הזאת. תודה רבה, חיים. תודה רבה, יובל, וצר לי שאנחנו הגענו לזה. היינו יכולים לדבר על דברים אחרים. אני מקווה שעוד ניפגש בנסיבות משמחות. הלוואי.